מיד נוצר בינינו קשר מאוד חם. היא סיפרה לי על עצמה, על מה שעובר עליה, ועל מחלה שהיא סובלת ממנה. ההתנדבות הייתה לפעמים לעתים רחוקות, לפעמים לעתים קרובות. אישה משכילה מאוד, עלתה לארץ עם משפחתה מניו יורק, והם השתלבו טוב ובנו את ביתם בירושלים. יעל התנדבה בכל מיני עמותות, ביניהם גם בפרויקט בן יהודה, ובעיקר היא עסקה בליווי נערות שהתגלרו, או היו לפני התגיירות, במקהלת נשים, בכל מה ששייך להדרת הנשים. יצרנו קשר עם המשפחה, קשר חם ורדוף, ובשמם אני מוסרת לכם על יעל, ומקווים שלא נדע עוד צער. תודה רבה.